חמש שנים, זה מראה שהתפילה בזויה עליו, זה מראה שהוא מזלזל. אבל אדם שבאמת במהר, מה נעשה לו? טוב, נתפלל עליו שיהיה לו זמן. אבל לא קשה להבדיל בין אדם שמזלזל לבין אדם שלא מזלזל. כל תלוי מה בן אדם מעריך. בן אדם, ברגע שיש לבן אדם סדרי עדיפויות, אז הוא יודע, אני סדר העדיפות הזאת. יש פעמים, בן אדם שאין לו זמן יניח במנחה, בן אדם שאין לו זמן יניח שנייה לפני השקיעה. יניח, כן, כן. אמרתי, יניח, בן אדם שיניח. ימצא זמן שהוא לא הזמן הרגיל, אבל ימצא זמן. אמר לי זה מישהו. יש? מכיר איזה בן אדם, אמר לי, 40 שנה אולי הוא היה בעבודה. כמה אמרת מקודם? 39.4? לא, לא, חס ושלום, לא זה, אני אומר, מה ששמעתי בדיוק, לא זה, אני זוכר כמה, אמר לי, 10 שנים הוא היה בעבודה. הוא אומר לי, פעם אחת הוא לא פספס, פעם אחת הוא לא פספס את העבודה שלו. טוב, שעה טובה ומוצלחת, יצא לפנסיה. יצא לפנסיה, אז הוא פגש את הבן אדם, אומר לו, תבוא לשיעור, תבוא לזה. אמר לו, אני רק אגמור את הסידורים, יש לי המון סידורים, אני אגמור את הסידורים, אני אבוא. ריבונו של עולם, איפה היו הסידורים, איפה היו המחזורים האלו לפני 40 שנה, 50 שנה הוא עבד, תקתק כמו שעון, מה קרה? פתאום אין זמן, פתאום סידורים, פתאום נדל"ן, ככה זה. גם תלוי בידיו בסדרי העדיפויות של בן אדם מאמין. כשיש סדרי עדיפויות, אז בן אדם יודע, זה סדר העדיפות, אני צריך להתמודד עם זה. כשאין סדר עדיפות, אז עזוב. אבל שנדע, אדם ידע, סטייפלר עליו השלום, זה אבא של רב חיים קניאבסקי, הוא היה אומר, המשל הזה אומרים אותו הרבה מעלי המוסר, אומר, אדם צריך לדעת עם מה אתה מתעסק. כל העסק שלנו, כל מה שאנחנו מתעסקים בתורה ובמצוות, אומר, תדע לך, אתה מתעסק בנצח. אתה לא יודע מה זה נצח, אבל אתה רוצה לדעת מה זה נצח? בוא אני אדגים לך, משל. הוא אומר, אם תמלא עכשיו את כל, המקום פה הוא מקום קטן. אתם יודעים, בוא תגידו, נמלא את כל הבית הכנסת, מרפא חיים, נמלא אותו בגרגירים של חיטה. גרגירים, גרגירים, ככה, כמו שקונים בחנות חיטה או גריסים, ככה גרגירים קטנים. כל הבית הכנסת מלא ארגזים, ארגזים, ארגזים של חיטה. זה מיליונים של גרגירים. מיליונים? כמה? מיליארדים, בלי בושות. רק מיליארדים? לא היה כמה. בלי בושות. תעשו חשבון לבד. עמוס. הוא אומר, ותבוא ציפור פעם, תבוא ציפור פעם במאה שנה, ותיקח גרגיר. כמה זמן ייקח לה לגמור את כל הקרטונים האלה? נצח. לא. לא נצח. זה לא נצח. מספרים שאנחנו לא יודעים. נכון, אבל זה לא נצח. זה לא נצח. זה 8.64. הוא אומר, זה לא נצח. זה עדה. זה רמה, זה רמה מדי גבוהה לאנשים פשוטים. כמוני. הוא אומר, זה עדיין לא נצח. זה עוד לא נצח. בסופו של דבר, זה ייגמר. גם עם ציפור, גם עם ציפור, אתם יודעים מה? בואו נקטין, שאנחנו נתפוס עוד ראש. לא פעם במאה שנה. פעם בשנה, בדלת שבט, ציפור באה, לוקחת גרגיר והולכת. פעם בשנה, קבוע, אתה חי 120 שנה, אתה שם לב, קבוע, דלת שבט, בשעה זו וזו, באה ציפור לוקחת. בסופו של דבר זה ייגמר, זה עדיין לא נצח. הוא אומר, תיקח אולם יותר גדול, תמלא אותו בגרגירים, ותבוא ציפור, תיקח פעם בשנה. הולכים את אולמי הבאום, האולם הגדול. תמלא אותו בגרגירים של חיטים. זה לא מיליארדים, זה לא טריליארדים, לא יודע כמה. זה מיליארדי מיליארדים. וכל העולם מלא בגרגירי חיטים, פעם בשנה ציפור באה לוקחת גרגיר חיטה. פעם בשנה. זה ייגמר באיזשהו שלב, אני לא יודע מתי. הוא אומר, זה עדיין לא נצח. אתה יודע מה זה נצח? נצח זה נצח. נצח זה אין סוף. זה אין סוף. וכשאנחנו עוסקים בתורה, בן אדם עוסק במצוות, בן אדם עוסק בתפילה, בתפילין, בציצית, אתה מתעסק עם נצח, אתה לא מתעסק עם משהו, עם איזה משהו שבסוף החודש תקבל, עם איזה משהו שהיא לפנסיה עוד 60 שנה תקבל את זה. זה משהו במושגים אין סוף.
וכל מה שאתה עושה בידיים שלך, הולך האדם אל בית עולמו. בן אדם בונה את העולם שלו. כולנו קבלנים פה, אמנם לא בנדלן, אבל שמה כולנו קבלנים. כל בן אדם קבלן לעצמו, כל בן אדם בונה את הבית של עצמו. כמו שאתה בונה לעצמך, ככה יהיה לך. אדם עושה מצווה, עשית את המצווה בהתלהבות, חשבת על התפילין, חשבת על הציצית, חשבת על יציאת מצרים, דע לך, קיבלת מלאך, איזה מלאך, מלאך טוב. אדם עשה מצווה ככה, חפלאפ, בא, הניח את התפילין, אני יודע מה, אולי תכף נראה, חצי במקומם, שלושת רבעי שלו במקומם, זה כבר יותר מחצי, זה יותר משלם, אבל לא משנה. גם המלאך שנמרא בהתאם, אז יוצא איזה מלאך, אני יודע מה, מצמידים לו בלון חמצן, הוא לא יכול למשום בכוחות עצמו. כן, אמנם, לא יכולים, הוא צולע, אין מלאכים, אין בלוני חמצן, כן, אבל זה סתם במושגים שנבין, שגם המלאך הזה צולע. אבל כן כתוב שאדם שיתפלל תפילה שהיא לא בכוונה, אז התפילה הזאת היא נתקעת בתקרה, כאילו היא נתקעת באיזשהו מקום, באיזה היכל, ששם התפילות עומדות, וכשאדם מתפלל תפילה יותר בכוונה, אז היא מעלה גם אותה וגם את הזה. זה כמו שבפרשת השבוע כתוב שהבוקר היה ובאה הרבה, ורוח, באה רוח והביא את הרבה. רוח קדים עזה. ורוח קדים, והשם נהיה רוח קדים עזה כל היום וכל הלילה. הבוקר היה... רוח קדים עזה את הרבה. הוא זוכר רביע או מה איתן? לא, אני זוכר רוח הקדים נסע את הרבי. אבל אני מחפש... הבוקר אור ואנשים שונים. והשם נהג רוח קדים. והשם נהג רוח קדים בארץ כל היום ובכל הלילה. הבוקר היה ורוח הקדים נסע את הרבי. נכון, זה כשהוא הביא. אחר כך, וימהר פרעה, ויהפוך השם רוח ים חזק מאוד, ויישא את הרבי. כשהוא הביא את הרבי, אז כתוב והשם נהג רוח קדים. הבוקר היה, ורוח הקדים נסע את הרבה. מה רוח קדים? אבל כשיצא, כשהיה צריך להביא רוח כדי שתיקח את הרבה, אז הוא יהפוך השם רוח ים חזק מאוד. רגע, מה נשתנה? למה כשהביא את הרבה, אז היה, והשם נהיה רוח קדים בארץ כל היום וכל הלילה, הבוקר היה, ורוח הקדים נסע את הרבה. בא, רוח הביא את הרבה. כשצריך לסלק את הרבה ממצרים, כתוב, ויהפוך השם רוח ים חזק מאוד. רגע, מה קרה? בהתחלה היו פורחים, עכשיו הם על המנגל צלחת. חלו, כבדים. מלוחים, מלוחים. בהתחלה היו רזים, עכשיו הם שמנים. וגם מלוחים היו מלוחים בחביות. נו, אז מה? מה? צריך כל החביות להריך. הם גם לא אוכלו הרבה מהשאריות של הפרק, לא אוכלו הרבה. כתוב שהם הרי המצרים היו מולחים את הרבה. אז כל הרבה שנשאר חי, הוא היה תופס בפה שלו אחד מלוח, ועכשיו הוא אין לו כוח לזה, הוא בקושי שסוחב את עצמו, גם הוא ישמין. הוא צריך עכשיו לסחוב גם אותו וגם את זה המלוח. אז בשביל זה צריך רוח ים חזק מאוד. השם ליד רוח ים חזק מאוד. טוב, אבל זה גם כן, כשאדם עשה מצווה, והמצווה היא ככה ככה, אחר כך עשה מצווה שהיא בכוונה יתרה, אז המצווה הזאת שהוא עשה מעלה גם את ה... את המצווה הראשונה. אז זה... איפה ארבע בסלים? עד אחד בתפילין. זה בכל אופן... אנחנו כבר צריכים לסיים. זה בכל אופן מה שדיברנו עד עכשיו לעניין התפילין, שאדם צריך להיזהר בעניין התפילין, לא לפספס בכל אופן. ולא רק שלא לפספס, הגמרא אומרת שאדם צריך, הוכיח תוכיח את עמיתך, אבל לא תיסע עליו חטא, אתה יודע מישהו שאתה יכול להגיד לו, דבר איתו. דברי חכמים בנחת נשמעים, דברי חכמים אם בנחת הם נשמעים. רואה אליו ככה בפטישים, בגרזנים, אז הדברי טיפשים. אבל דברי החכמים, קודם כל בנחת, כי הוא חכם. וגם אם בנחת, אז הם נשמעים. בדרך כלל, עם ישראל מקבלים. הרבה צריך להיזהר כשאדם מניח את התפילין. למדנו שאדם צריך לשים אותם על הלב, על היד, כנגד הלב, ועל הראש, כנגד המוח. וזה כואב מאוד שמסתובבים לפעמים בבתי כנסיות,
אתה רואה אנשים, הוא כבר תורח, כבר קנה תפילין, הוא לא מניח את התפילין במקום שטוב. יכול להיות אדם בין 80, בין 120, הגיע למעלה לשמיים, יראה בפנקס שלו, רק 20 שנה יניח תפילין. תגיד מה? אני מגיל 13 ביום אחד, עוד שנה קודם בבר מצווה הנחתי תפילין, איפה זה? תפילין כשרות מודרות, כל שנה הייתי עושה להם בדיקה. זה לא כן, אבל לא הנחת תפילין במקום. הנחת תפילין שהם בצד, או שהתפילין שלו רפויות. תפילין שלו במקום כאילו שלא הניחו. תפילין של יד צריכים להיות במקום התפוח, במקום שיער, במקום תפוח. זה היה בשבת. אין מנחים תפילין אלא בשבת. בשבת ראשי תיבות, במקום שיער, במקום תפוח. במקום שיער זה במקום שעיקרי השערות, סוף עיקרי השערות. איפה שהם מסתיימים השערות, ומי שנשרו לו השערות, איפה שפעם היו לו שערות. שישו סימן. מקום... אז זה סימן בערך להם. מקום שמוחו של תינוק רופס. זה המקום שמניחים תפילין בראש. וביד, המקום שתפוח. כאיפה שיש שם הפדולים בתפוחים, שם ככה, המקום שזה מנופח. כן, עושים שתי אצבעות מהמרפק, וזה המקום שתפוח. שם צריך שהקשר יהיה... שם צריך לקשור, ושיהיה מוטה קצת למטה, לא הרבה למטה, קצת מוטה, שכשהוא מניח את היד כך, אז זה כנגד הלב, זה צמוד ללב. צריך לשים לב, מרן בבית יוסף מביא את זה, לפי הזוהר, חמור מאוד, שהקשר של היד, שלא ישתחרר, שהקשר יהיה צמוד, שהיוד תהיה צמודה לבלט. לפעמים, כשהתפיל, הוא קשור כן, אבל לפעמים, זה שעשה את זה, עשה את הקשירה כשהיא רפויה, וזה מתרופף עם הזמן, והוא, יש אנשים שהם יודעים שתפילין לא צריכים בדיקה, טוב, תפילין לא צריכים בדיקה, מעכשיו ועד להודעה חדשה ועד לעתיד לבוא, לא צריך בדיקה, וזהו. אבל עם הזמן, זה מתרופף. גם אדם, דיברנו על זה הרבה פעמים. שאנחנו, מה שכתוב שתפילין אינם צריכים בדיקה, הכוונה היא, הפרשיות לא צריכות בדיקה, אבל הבתים והרצועות צריך לבדוק אותם. אם הוא מבין בזה, אז ישים לב, שיסתכל, לא מבין, שיגיד למישהו שמבין בזה. אבל הבתים והרצועות צריכים להיות שחורים. הבתים צריכים להיות שחורים מצד נוי מצווה. נוי מצווה, זה לא הלכה למשה מסיני, אמנם יש דעה כזאת שהבתים צריכים להיות שחורים גם כן, הלכה למשה מסיני, אבל הלכה לא ככה. הלכה שהבתים לא צריכים להיות שחורים מצד הלכה למשה מסיני. מצד הידור, מצד יופי. אבל רצועות, הלכה למשה מסיני, שהרצועה צריכה להיות שחורה. וזה מצוי, גם אם אתה קונה רצועה חדשה, עם הזמן, פה, במקום הקשר, אז היא נשחקת. ואז הצבע יורד, צריך לצבע את זה, תקנה צבע מיוחד, לא תושר טלאי, כדי שצריך שיהיה מן המותר בפיך. כתוב, והיה לך לעוד על ידיך וזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך. אז הגמרא דורשת, למען תהיה תורת השם בפיך, מן המותר בפיך. הרצועה אנחנו צריכים לעשות מן המותר בפיך. אז גם הצבע של הרצועה, כיוון שזה הלכה למשה מסיני, אז גם הוא צריך שיהיה מדבר המותר ולא מדבר האסור. ולכן גם הצבע הזה צובע את הרצועה ואומר לשם קדושת תפילין. והקשר של ראש, הקשר צריך, התפילין צריכים להיות פה, במקום השיער. אז הקשר של הראש, שלא יהיה מדי למטה, צריך להיות במקום העצם. לכן, אדם שהוא צריך לנסוע לאיזה מקום, הוא מתעצה לקחת איתו את התפילין שלו. אני עכשיו אקח את התפילין שלי, אני אקח מפלוני. יש לו שם התפילין מהודרות, לפני שנה הוא קנה אותם מסופר מומחי, ירש המים, והכל טוב ויפה. אבל מי אמר שהמידה של הראש שלו היא כמו המידה של הראש שלך? אולי הוא קטן יותר ואתה גדול. או להפך. עכשיו, לא תמיד יש מישהו שיודע להקטין או להגדיל. אם יש מישהו, אז טוב, אז יש מישהו יקטין לך, יעשה לך שתניח טוב. הרבה פעמים, אין מישהו כזה שיודע להקטין או להגדיל, אז אתה, עד שתפתח קיצור שולחן ערוך, תהיה השקיעה ולא תספיק להניח. תקעי את חצי עשר. אם? תראו, זה בדומה. ורק המיעוט על המצח,
במקום שקלו עיקרי השערות, לא יצא ידי חובתו. דבעינן כולו ממש במקום השיער. והבאתי דברי הרב נחל אשכול, שהביא דברי הרב חיי האדם הנזכר, והעלה כן. גם זכרתי שמה שכתבתי בסיעתא דשמיא ברב ברכות, בדין הפרשיות היוצאות חוץ לבית, וסוף דבר העליתי כסברת הרב חיי האדם ז"ל. דבעינן כל הבית כולו במקום שיער. כל הבית. אני, היה לי, ששמתי לב, שעם הזמן הרצועות, בהתחלה כשאתה קונה אותן חדשות, אחר כך עם הזמן הן נמתחות. שמתי לב, הייתי צריך להקטין, באופן משמעותי, אתה צריך להקטין את הקשר. אם לא, זה ממש על המצח. לא הכל, זה חצי על המצח, וחצי, לא, לא, אף על פי כן. צריך שכל הבית יהיה מונח במקום השיער. צריך לשים לב לזה. אז אמרנו מקודם, צריך לשים איפה שהיו השיער. אמרנו שהצורות לא מעט מי אמר שלא מעט? אמרתי שהבתים זה לא הלכה למשל מסיני, הבית, שהבית שחור זה לא הלכה למשל מסיני, הרצועות דיברנו על זה שיש עניין שהפית דיברנו על זה שיש את הפינות המחודדות וכן הלאה. דיברנו על זה, נכון? דיברנו שאדם יחיה חובו בלי רצועות ויש רצועות. גם הבתים, גם הריבוע של הבתים, זה גם כן הלכה למשה מסיני. הבתים צריכים להיות מרובעים. מידת האורך כמידת הרוחב. הבתים שלנו, הבית, כי אני אומר הבית, בלי המושב שלמטה. רק הקובייה שלמעלה, שהיא יושבת על הטיטורה, על הקציצה הזאת, אז זה הבית, הריבוע שלו, גם כן הלכה למשה מסיני. הבתים צריכים להיות מרובעים. עם הזמן, גם כן לפעמים הבתים, אז מתחיל להתעגל שם הפינות. גם תפילין של יד, גם תפילין של ראש, אדם צריך להיזהר. זה הקשר שיש לנו בינינו עם הקדוש ברוך הוא יום-יום. אז אדם ישים לב, אדם ישים לב, מדי פעם זה בלי. זה בלי, צריך לקחת בחשבון, זה לא אומר שלא קנית תפילין טובות, קנית תפילין מהודרות, וגם התפילין שתקנה. זה התפילין, ככה זה. מדי פעם לא חייב להחליף את הבתים. אם הבתים שקנית הם בתים טובים, וקצת השתפשף הבית שם במקום של ראש, אתה הולך לבן אדם שמסדר את התפילין, אתה אומר לו, יש לו את החומרים שלו, הוא כבר יודע איך לעשות את זה, מנפח טיפה כדי לרבע את הבית, הוא מחזיר את זה שוב פעם שזה יהיה מרובע, כאילו זה חדש. לפעמים הבית כבר גנוב. לקחתי פעם תפילין של מישהו למישהו שתקן, הסתכל על התפילין בחוץ, אומר לי, זהו, כבר אין מה לעשות. אבל יש פעמים, כשהבית, קנית אותו במצב טוב, קנית אותו בית חדש, אני מוסר כי יש את הכיסוי פלסטיק. זה ביד, בראש. בראש אין כיסוי. הכיסוי פלסטיק עם הזמן הופך כיסוי. בראש יש לו פחות שחיקה, כי הוא פחות נתקל בדברים. נכון, אבל בשביל זה, צריך, גם אתה לי. שם עליו את הרצועות. גם אתה לי, גם, צריך. אתה שם עליו את הכיסוי, אה? אתה שם עליו. לא חייבים לשים, לא. לא חייב לשים, זה שומר על הבית. אתה לא תנסה איבא. נכון, אני לא... מה שכן... מה זה? לא, הוא אומר, הוא שם את הרצועות על הקובייה עצמה. לא על הבסיס של הקובייה, אפשר לשים. יש מה. כל אחד המנהגים שלו. נכון, זה לא החובה. החובה היא לקשור, יש כאלה שבכלל היו קושרים. הבן ישחק כתב, רק לקשור ומיד להביא לפה, אפילו לא לעשות עוד קשר. אבל חכם אפרים הכהן, הוא היה תלמיד של הבן איש חי. הוא, בזמן שהוא עוד היה צעיר, זה אבא של ראש שיבה שלי. ככה ראש שיבה סיפר, שכשהוא היה צעיר, היה ככה בגיל 27, 28, עדיין לא היה נשוי. אבל היה בא לשיעורי קבלה, היה הולך ללמוד קבלה. אז באו ואמרו לבן איש חי, שיש מישהו שהוא עדיין לא נשוי, והלך ללמוד קבלה. אמרו לו, אבל הוא... אריה בש"ס ופוסקים חזק מאוד. אז אמר להם, תקראו לו. אז כשהוא בא, אז אמר לו, הבן איש חי אמר לו, אמרתי לאשתי, ככה אבא שלו סיפר לנו, אמר, אמרתי לאשתי, שגם אם אני אהיה ישן, שתעיר אותי בשבילך. מאוד העריך אותו. וכשהוא היה כהן בבית הכנסת, היה מעלה אותו כהן. אפילו שהבן איש חי היה מבוגר, והוא היה צעיר. אחר כך הוא קרב אותו מאוד, והוא אמר לו שיפסיק להימנע מללמוד קבלה עד שהוא יתחתן, והוא נמנע. הוא אמר שזה היה קשה לו מאוד, אבל הוא נמנע, הוא לא למד. ופעם אחת
הוא סיפר, הוא משתבח בזה שפעם הבן איש חי היה יושב ללמד את התלמידים, אומר, והבן איש חי היה צריך לצאת רגע. והם היו יושבים ישיבה מזרחית, היו מורידים את הנעליים שלהם. אז אומר הבן איש חי, הוריד את הנעליים, שם את הנעליים ליד המחצלת שלו, והיה צריך לצאת רגע ולחזור. אז הוא ככה השתבח בזה שבזמן שהבן איש חי יצא, אז הוא הצליח ככה מהר לגשת לנעליים שלו, לנשק אותם ולהניח בחזרה ולחזור למקום. זה היה השבח שלו, שהוא ככה עשה. אז הוא בכל אופן ככה אמר, שכשהיו מלמדים את הילדים להניח תפילין, אז ללמד את הנער שיניח תפילין, הרצועות חדשות, זה לא נקשר טוב. תעשה רק קשירה ככה, ומיד תביא אותו לפה, התפילין זז מהמקום, וזה עכשיו הילד, גם הילד בקושי יודע להניח תפילין, עוד בכלל הוא להניח אותם טוב. אז הוא אמר, נכון שלדעת הבן איש חי, ככה צריך להניח תפילין, שמיד יעשה את ההידוק, ומיד לא יעשה עוד קריחות, אומר, אבל בשביל שהתפילין יהיו במקומם, עדיף שתעשה עוד 5 קשירות, ובשביל שתניח אותם במקום הראוי להם. זה הידור, זה לא מעיקר הדין. לכן כל אחד המנהג שלו שימשיך. לדעת העיקר הוא להניח אותם במקום שצריך. אתן עם הבת שלו? לא. לא, לא. זה משהו. היה שם הכל. בקרוב את סבירו ולבן. דין של תפילין, יש הרי הלכה שאין מעבירין על המצוות. זאת אומרת, כשאתה מגיע לאיזה מצווה והיא מזומנת לפניך, אז אתה צריך לקחת אותה מיד ולא לדלג על המצוות. לכן כשאדם מניח את התפילין, אז הוא צריך להניח אותם בסדר שיהיה לפניו קודם כל תפילין של יד ואחר כך תפילין של ראש, יד ואחר כך ראש, כדי שלא ידלג, לא יגיע קודם לתפילין של ראש. אבל בדיעבד, גם אם הוא לקח תפילין של ראש, טעה ולקח תפילין של ראש, יניח אותם. ייקח קודם כל תפילין של יד, יניח אותם, ואחר כך ייקח תפילין של ראש. קודם יד ואחר כך ראש. אותו הדבר אם אדם מתבלבל. יש לו תפילין של יד, של רש"י, ויש תפילין של רבנו תם. הוא מניח גם רש"י וגם רבנו תם. והוא טעה ולקח תפילין של רבנו תם בטעות. יניח את התפילין של רבנו תם, ייקח תפילין של רש"י. הם מעבירים על המצוות, נכון, הם מעבירים על המצוות. אבל כאן, זה עיקר הדין. עיקר הדין אתה צריך לקחת קודם כל יד, ואחר כך ראש. כי ככה התורה אמרה, והיה לך לראות על ידיך, ואחר כך הוא לזיכרון בעיניך. אז זה לא רק הידור, זה לא שיש לך שתי מצוות, טוב, תעשה את המצווה הבאה לידך, המצווה הבאה לידך, תחמיצנה. קודם כל תעשה את המצווה שאתה מחויב בה קודם, ואחר כך את המצווה שאחריה. מטלית תפילין? אדם לקח תפילין לפני טלית? גם, יניח את התפילין, ייקח קודם את הטלית. כי מרן בבית הספר הביא שתי דעות. יניח אותם בצד, יניח אותם מידו. כמו שאמר, יניח את התפילין ויקח את הטלית. יניח אותם מידו, ייקח את הטלית קודם. אלא אתה מבין שזה ככה ולא אחר. בגלל שמרן הביא שתי דעות. מהסוף אתה מבין את ההתחלה. שקודם כל שקולה ציצית כנגד כל התורה כולה. וגם שמעלים בקודש ואין מורידים. מרן הביא שני טעמים. אז לכן קודם כל מניחים, מתעטפים בטלית, ואחר כך מניחים את התפילין. גם הבן איש חי מביא את הפסוק בפרשת ויצא. והיה עטופים ללבן והקישורים ליעקב. קודם כל העטופים, והיה עטופים ללבן, קודם כל מתעטפים. ואחר כך הקישורים ליעקב, אחר כך זה הקשירות. אולי ליעקב זה יעקב אשתם, זה רבנו תם. אבל מה הסדר של רבנו תם? בזה נסיים. יש מחלוקת בסדר הפרשיות של התפילין. איך מניחים את סדר הפרשיות? יש לנו, בתפילין של ראש אני מדבר, יש לנו, התפילין של ראש הוא מחולק 4 בתים. בתפילין של יד, הכל כתוב על קלף אחד, קדש והיה, שמע והיה. הכל כתוב על קלף אחד ארוך. תפילין של ראש, קדש והיה, קדש והיה, שמע והיה. מה? גם רש"י והבנו אותם אותו דבר. כתוב אותו דבר. כתוב אותו דבר. סדר הכתיבה הוא שונה. גם ביד שונה.
כן, גם ביד. סדר הכתיבה. נכון. הוויות בחוץ לפי דעת רבנו. לפי רבנו תם, הוויות בפנים. בפנים, רבנו תם? כן. כשלפי רבנו תם, לפי רש"י, כשאנחנו מניחים תפילין, אז בראש, איך זה מסודר בראש? יש לך פה, בצד שמאל, קדש, והיה כיריקה, שמע, והיה עם שמוע. זה לפי רש"י. זה לפי רש"י, הרמב״ם, וכך מנהג העולם. כך פסק מרן בשולחן ערוך. כשאדם מניח תפילין, סתם, איפה מסודר לך התפילין? איך מניחים את הפרשיות? תדע לך, אז מצד שמאל, נלך משמאל לימין. קדש, והיה כיריקה, שמע ישראל, והיה עם שמוע. משמאל לימין. כסדר כתיבתן? זה סדר הפרשות, בוודאי, גם זה חייב כסדרה. אני אומר, מצד הפרשות בתורה? מה? זה סדר הפרשיות בתורה. קדש והיה, שמע והיה. רבנו תם, בגמרא במסכת מנחות, הוא הקשה הרבה קושיות, יש לו מחלוקת עם רש"י בהבנת הסוגיה שם, והוא פירש שהסדר צריך להיות הפוך, אלא קדש, והיה כי יביאך, והיה עם שמוע, שמע. זאת אומרת, קדש ושמע זה הקיצוני, ושתי ההוויות באמצע. זה לפי דעת רבנו תם. מעניין... וגם הסדר פה יהיה אותו סדר. וגם בסדר ביד, בסדר ביד, לדעת. כשאתה פותח את הפרשייה בתפילין של יד, תראה פרשייה של רש"י ורבנו תם, נראה לך אותו דבר. אין הבדל. אבל הסדר הכתיבה יהיה שונה. לפי רבנו תם, הסדר הכתיבה, קודם תכתוב את והיה כיריקה. לא, סדר הכתיבה צריך להיות, נכון, סדר הכתיבה צריך להיות מסודר, חייב כסדרן. אי אפשר לשנות, אי אפשר לכתוב את שמע אחרי והיה עם שמוע. אבל... אבל סדר הכתיבה, סדר הכתיבה חייב כסדרן. ההוויות יהיו באמצע, נכון, ההוויות יהיו באמצע. זה לפי רבנו תם. מעניין שהרמב״ם, יש תשובה של הרמב״ם, הרמב״ם במשנה תורה, אז הוא פסק כמו רש"י, אבל מצאו שהרמב״ם כתב בהתחלה, בהבנה הראשונה, הוא גם כן פסק כמו רש"י, כמו רבנו תם. אז זה מעניין שגם הוא בהתחלה הבין כרבנו תם. וכנראה אחר כך חזר בו ופסק הלכה כמו רש"י. אבל בכל אופן, זה המחלוקת של רש"י ורבנו תם. אני קראתי שהרב, שהביאו המשמש של הרב עובדיה, עליו השלום, הוא הביא לו תפילין של רבנו תם. התבלבל, הביא לו במקום תפילין של רש"י, הביא לו תפילין של רבנו תם. אז באמצע התפילה, אז הוא בא, אמר לו הרב, ממש מתנצל, הרב, אני התבלבלתי, הבאתי לרב תפילין של רבנו תם. אז הוא אמר שכשהרב היה ככה בפני הציבור, אז הרב אמר לו, טוב, לא נורא, פחות נזכה פעם אחת לברך על תפילין של רבנו תם. הוא אומר, אבל עזוב, עזוב חלץ, והניח את התפילין של רש"י. הוא אומר, אבל אחר כך כשהוא היה בבית, הוא אומר, כל היום הוא בכה על זה. אולי נכנסתי בספק ברכה לבטלה. כי השולחן ערוך פסק כרש"י, שמנהג העולם להניח תפילין של רש"י. ואני בירכתי על רבנו תם. נכון שאחר כך הביאו לי של רש"י, ובירכתי, והברכה תופסת, אבל אף על פי כן, אולי נכנסתי לספק ברכה לבטלה. הוא אומר, כל היום הוא בכה על זה. כמה הוא דקדק. אז כלפי חוץ, הוא גם את המידות שלו, שכלפי חוץ, אז הוא לא רצה לפגוע בזה שעוזר לו. טוב, נזכה פעם אחת לברך, אבל כשהוא בבית לבד, אז הוא יצטער, ולא רק יצטער, כי תראו כמה שהוא... זה אלה גדולים צדיקים. שהוא מוריד שיטה, הוא מוריד את רבנו תם וברך על השם פעם? זה... אבל ישחק כותב את זה בהמשך. אבל באמצע התפילה. אבל ישחק כותב ב... ב... מי שדרכו, בפרשת וירא, מי שדרכו ללבוש של רש"י ורבנו תם ביחד, וטעה ולקח תחילה של רבנו תם, והניחו, ברך עליו, וכשבא לבדוק את השני הרגיש שטעה וברך על של רבנו תם, יקשור תפילין של רש"י בלי ברכה, על סמך הברכה שברך על רבנו תם. מפני שהוא דרכו כל יום ללבוש שניהם יחד, ודעתו בברכה על שניהם, שהגם של רש"י מונח לפניו בשעת הברכה, ודעתו ללבשו. אם זה דרכו ללבוש תפילין של רש"י בלבד, ולקח תפילין של רבנו תם בטעות בחשבו שהוא של רש"י, ובירך עליו,
ואחר כך נודע לו שלקח של רבנו תם וברך עליו, אז הוא צריך לברך עוד הפעם כשהוא לובש של רש"י. נזכה שמהשפע של המצוות תפילין, שנזכה לקיים אותה בדקדוק ובהידור, אז הקדוש ברוך הוא באמת ישפיע עלינו שפע של קדושה, ונזכה לעשות את רצון השם באמת. רבי חנינה בן עקשיא אומר, שזה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, ודין.